וכתבנו ירון אברהם נמצא בטורקיה בכנס של יוזמת ג'נבה, שם מדברים בעיקר על ספטמבר, אבל גם על יחסי טורקיה-סוריה. שלום ירון. שלום אושרה, על רקע הפעילות האלימה של הנשיא בשאר אל-אסד בסוריה בבני עמו, טורקיה מתחילה להתעורר מהתרדמת, מתחילה למעשה לפעול בשני אופנים. במובן הראשון, היא מעבירה כוחות לגבול טורקיה-סוריה, מתגברת את הכוחות הטורקים באזור, מחשש לשצף של פליטים שיגיעו מסוריה אם יימשכו הפעולות הברבריות של הנשיא אסד. במובן הדיפלומטי, מסרים שמגיעים מהממשל באנקרה לממשל בסוריה, שאומרים בצורה חד משמעית, אם סוריה לא תתחיל לבצע רפורמות דמוקרטיות בתוך המדינה, לא יהיה מנוס מהתערבות הומניטרית במדינה, שגם טורקיה מאיימת לקחת בה חלק. אבל זה אושרה לא מעניין את העיתונאים הפלסטינים והישראלים שנמצאים כאן באיסטנבול במפגש יוצא דופן של יוזמת ג'נבה. מה שמעניין אותם זה ספטמבר. ספטמבר מתקרב, ועל רקע ההצהרות של הפלסטינים, כי ב-20 בספטמבר הם יגשו לעצרת הכללית של האום ויבקשו הכרה במדינה פלסטינית, העיתונאים הפלסטינים אומרים שני דברים מרכזיים. הדבר הראשון, שהמהלך הזה, המהלך החד צדדי שהחליט עליו אבו מאזן, הוא מהלך שנכפה עליו. במובן הזה שנתניהו לא משתף פעולה, אין אפשרות לחזור לשולחן המסע ומתן, והפלסטינים מבקשים לבנעם את הסכסוך דרך האום. הדבר השני, שהפלסטינים יודעים שלמהלך הזה אין משמעות כל כך גדולה. הם בסך הכל פונים לעצרת הכללית, אין לזה משמעות בפועל, אלא רק משמעות דקלרטיבית, וגם הם יודעים את זה, ולפיכך הסיקור שזה מקבל גם בשטחי יהודה ושומרון, בשטחי הגדה המערבית ובעזה, הוא לא סיקור כל כך גדול כמו שאנחנו בישראל נותנים לו. השורה התחתונה, כרגע אין מסע ומתן, האופציה המדינית כנראה נסגרה, התהליך המדיני מגיע לישורת האחרונה ב-20 בספטמבר, ואם רצית, זו הדוגמה המושלמת לבינום הסכסוך הזה, שעד לא מזמן היה רק בין שני עמים. ירון אברהם, תודה רבה. תודה, אושרה.